שלום תלמידים יקרים, מחנכים ומחנכות אהובים. השנה יצאנו יחד למסע של חיבור מתוך אמונה בבורא עולם, בין אדם לאדמה, בין לימוד לעשייה, בין גוף לנשמה. החווה שלנו לא עוסקת רק בגידול ירקות. היא נובעת מתוך שורשי מורשת ישראל, בקיום מצוות התלויות בארץ, בהכרת הטוב לבורא, בשמירה על הבריאה ובעבודת אדמה מתוך אמונה. לצערנו, בשל המלחמה, לא יכולנו כולנו לסיים את השנה יחד. אבל כל אחד מכם השאיר כאן חותם. בכל שתיל, בכל פעולה, בכל רגע של עמל, אתם נוכחים. גם עכשיו כשהמרחק כופה את עצמו, אנחנו רוצים לומר לכם, אתם חלק מהלב של החווה. אנחנו חוגגים יחד עשור לחווה ומחכים לכם. מתפללים לשלומכם ומצפים ליום שבו תצעדו שוב במרחבי החווה. בשבילי האדמה, עם הידיים באפר והלב פתוח לשמיים. בעזרת השם ניפגש שוב ללמוד, לגדול, לזרוע תקווה ולגדול באמונה. באהבה גדולה לכם ולמשפחות שלכם. צוות חוות שיח השדה, חינוך חקלאי מתוך אמונה, תורה וקהילה.